לסיום, אבקש להזמין את בעל היובל וחתן השמחה, פרופסור איתן קולברג. תודה. קיימת מסורת רבת שנים של ערבי עיון לחברי האקדמיה הלאומית הישראלית למדעים שהגיעו לגבורות. אני מבקש להביע את הערכתי לאקדמיה על שהיא ממשיכה במסורת היפה הזאת גם בצוק העיתים. תודתי לכל מי שסייעו לקיום הערב הזה. תודה לפרופסור מרגלית פינקלברג, סגנית נשיא האקדמיה, על דבריה החמים. תודה ליושב ראש החטיבה למדעי הרוח והחברה, פרופסור סרג'ו הארט, לגליה, לסימה, לקוחי ובמיוחד לזיווה, ולכל צוות האקדמיה על הארגון המופתי ועל התמודדות עם האתגרים שנוצרו עקב שינוי המועד המקורי של ערב העיון. שלמי תודה לפרופסור יוחנן פרידמן על העבודה הרבה שהשקיע בתכנון הערב ועל הדברים שאמר על אודות מחקריי. תודה ליושבת הראש, פרופסור לבנת הולצמן, וליושבי הראש, פרופסור פרידמן ודוקטור יוסי ויצטום, על הניהול המוצלח של המושבים. אני מבקש להודות לידידים, לחברי האקדמיה ולכל הקהל על שכיבד אותי בנוכחותם. אני שמח על כך שרבים מבני משפחתי וקרוביי נמצאים עמנו כאן הערב. רעייתי בת שבע, בני אופיר ונציגים של משפחות גנדולפי, דורון, הרוסי, חן, קורם, סבלדי ופירסט. בני אהרון ואחי אילון שוהים בארצות הברית ולצערנו נבצר מהם להגיע. בימים אלה לא לכולם קל לעסוק בענייני מחקר. אשר על כן אני מבקש להודות מקרב לב ליוסי ויצטום, מאיר ברשר, סיימון הופקינס, רועי וילוז'ני שהגיע במיוחד מרומא ומאיר ליטווק על שהשקיעו ממרצם ומזמנם בהכנת ארצותיהם. כולם רעיי וידידיי וכמה מהם תלמידיי לשעבר. מכולם למדתי הרבה במרוצת השנים וגם הפעם יצאתי נזכר מהאזנה לדבריהם. לא פעם שואלים אותי מה לבנם של אמא יקית ואבא גליצאי וללימודי השפה הערבית. שאלה טובה. בבית הוריי דיברו עברית וגרמנית. אבא דיבר גרמנית שוטפת שאותה רכש בשנות לימודיו בווינה. שפת האם שלו הייתה יידיש, ומדי פעם הייתי שומע אותו משוחח בשפה זו עם הקרב. פולנית הוא דיבר עם כמה מהרוקחים שעבדו בבית המרקחת בכיכר מוגרבי בתל אביב. אמא נהגה לקרוא לנו מסיפורי וילהלם בוש, כולל הסיפור המחורז על מקס ומוריץ, שני נערי הכפר שתעלוליהם הסתיימו בחירה. דודתי זוזה, פרט לכך שהכניסה אותי לעולמם הקסום של שירי שוברט, לימדה אותי את יסודות הדקדוק הגרמני. סבי מצד אמי, איגנץ יצחק פירסט, שאימו היה לי קשר מיוחד, נולד באייזנשטאט ושלט בין היתר בהונגרית ובגרמנית. בביקורי סוף השבוע של אילון ושלי, בדירה שאותה חלקו סבי וגיסתו ברחוב האשל ברמת גן, נהניתי לעלעל במילון הגרמני-הונגרי, הונגרי-גרמני, אב הקרס, שניצב בארון הספרים, אך לצערי לא למדתי הונגרית. איש מבני משפחתי לא ידע ערבית, אם כי אמי זכרה כמה ביטויים בערבית ארץ ישראלית, שאותם למדה בתקופת מגוריה בירושלים המנדטורית, לפני נישואיה לאבי. עם זאת, העובדה שנחשפתי בילדותי לכמה שפות, עוררה בי מן הסתם רצון להכיר שפות נוספות. את צעדיי הראשונים בערבית עשיתי בכיתה ת' בתיכון עירוני א' בתל אביב. מדיניות ההנהלה באותן שנים הייתה לעודד את לימוד השפה. ואכן, בחמש מתוך שבע כיתות ת' לימדו ערבית, ורק בשתיים הנותרות לימדו צרפתית. לצערי, חלה מאז הידרדרות במעמדה של הערבית בבתי הספר היהודיים בארץ. סקרנותי באשר לשפה הערבית התעוררה עוד קודם לכן, בין היתר בשל הכתב הערבי שנראה בעיניי יפה ומסתורי. נוסף לכך הייתי מודע כבר אז לחשיבותה של השפה הערבית במרחב שבו אנו חיים. למזלי זכיתי ללמוד אצל שני מורים מעולים,
שיצגו שתי גישות שונות למקצוע. מרים סולל הביאה אימה את מיטב המסורת המזרחנית המרכז אירופאית. בדרכה יסודית והשקטה, לימדה אותנו טקסטים בסיסיים בערבית קלאסית, כולל כמה מאסורות הקצרות של הקוראן, וכן את יסודות דת האסלאם וקווי יסוד של ההיסטוריה של האסלאם בימי הביניים. המורה השני היה אברהם לוי, איש טבריה, אשר שלט במידה שווה בערבית ובעברית, כרבים מבני דורו שגדלו בערים מעורבות. עם לוי למדנו עיתונות, ספרות מודרנית כגון טאה חוסיין, וערבית ארץ ישראלית. באישיותו ובמזגו הוא היה היפוכה הגמור של מרים סולל. סוחף וסוער, נלהב ומלהיב. השילוב בין השניים היה אידיאלי, שכן הוא לימד אותי להעריך את היתרונות הגלומים בגישותיהם השונות. באוניברסיטה העברית זכיתי ללמוד אצל טובי המרצים והחוקרים בתחום, כולל יהושע בלאו, פסח שנער, משה פיאמנטה ודוד איילון. מקום של כבוד שמור למאיר קיסטר, שחינך רבים וטובים מבני דורי. היה זה קיסטר שהכניס אותי לעומקה של הערבית הקלאסית, כולל פרשנות הקוראן וספרות החדית, ובדרכו הייחודית והמקורית, הראה לי מהו מחקר, כיצד להשוות בין מסורות שונות וסותרות, וכיצד לדלות ידע היסטורי מחדית בודד הצפון בכתב יד שמעטים שמעו עליו. את לימודי הדוקטורט עשיתי באוקספורד בהנחייתו של שמואל שטרן. שטרן היה מלומד דגול, בעל ידע אנציקלופדי במגוון רחב של תחומים, מהיסטוריה ופילוסופיה לספרות, שירה, נומיסמטיקה ואומנות. למרות גילו הצעיר יחסית, הוא היה מראשי המדברים בחקר השיעה בכלל והשיעה הישמעילית בפרט. העבודה איתו הייתה מרתקת ומרחיבת אופקים. היינו נפגשים בערך פעם בשבוע בביתו, בקולג' שלו, All Souls, או בפאב King's Arms. בסופה של כל פגישה, קיבלתי רשימת מאמרים ומקורות לקריאה, ונתבקשתי להכין חיבור המבוסס על חומר זה. במהלך הפגישה הבאה עבדנו בצוותא על החיבור, ושטרן היה מאיר את הערותיו ומאתגר אותי בשאלותיו. לעתים היה קורא את החיבור בביתו, ומחזיר לי אותו בצירוף הערות כתובות. הכל לפי מיטב מסורת הטיוטוריאלס האוקספורדית. השילוב בין מסורת זו לבין שיטת הלימוד הירושלמית, המבוססת על הבנת הטקסט לעומקו, הוא בעיניי שילוב מנצח. באוקספורד הכרתי את פרנק סטיוארט, שהפך לידיד קרוב. פרנק, ששנים אחר כך לימד בחוג ללימודי האסלאם והמזרח התיכון באוניברסיטה העברית, קרא בעיון כמעט את כל עבודותיי, והערותיו והצעותיו תרמו תמיד לשיפור המוצר הסופי. על כך אני מבקש להודות לו גם במעמד זה. על עבודתי בתחום השיעה כבר עמד יוחנן פרידמן, ועשה זאת באופן כה בהיר ויסודי, שכמעט לא נותר לי מה להוסיף. אולי בכל זאת הערה או שתיים. ראשית, למה דווקא השיעה? נדמה לי שהתשובה לכך היא קודם כל סקרנות. בתקופת לימודיי, חקר האסלאם במערב, פירושו היה במידה רבה חקר האסלאם הסוני, ואילו חקר השיעה הסתרך הרבה מאחור. הסיבות לכך ברורות. האסלאם שעמו באו האירופאים במגע החל בתקופת מסעי הצלב, היה בעיקרו האסלאם הסוני. לכן היה האסלאם הסוני, על מוסדותיו, מנהגיו ואמונותיו, מוכר לפחות במידת מה. והחיבורים שאותם הכירו ומהם למדו במערב, היו ברובם סונים. בניגוד לכך, נותר האסלאם השיעי במידה רבה בגרת תעלומה. הידיעות על אודותיו לוקטו ממקורות סונים, ולכן היו מקוטעות, לא אמינות או מסולפות. התמונה החלה להשתנות במחצית השנייה של המאה ה-19, עם מחקריהם החלוציים של חוקרים כגולדסייר ונולדקה, אשר התבססו על מקורות סונים ושיעים כאחד. עם זאת, ההתקדמות הייתה איטית למדי. עובדה המשתקפת מתוכנו של הכרך הראשון של האינדקס איסלאמיקוס, כרך זה כלל רשימה של ספרים ומאמרים על האסלאם מהשנים 1906 עד 1955. כותרות החיבורים שעניינם השיעה האימאמית, דהיינו הזרם המרכזי בשיעה, ת,
תפסו שני עמודים מלבד מתוך 824 עמודים. היה אפוא כר נרחב לגילויים ולחידושים. גם בשנות ה-70, כאשר התחלתי לפרסם מאמרים על השיעה, מספרם של החוקרים בנושא זה היה קטן, ודאי בהשוואה לחוקרי האסלאם הסוני. איש לא יכול היה לנבא באותם ימים שבעקבות המהפכה באיראן, חקר האסלאם השיעי יעבור למרכז הבמה. העניין שגיליתי בשיעה גבר ככל שהרחבתי את ידיעותיי על אודותיה. במיוחד עניינו אותי עמדותיה בסוגיות שבהן היא נבדלת מהזרם המרכזי באסלאם. עמדות אלה הן פועל יוצא של נקודת המוצא השונה. השיעה, בייחוד בדורות הראשונים לאסלאם, ראתה את עצמה כקבוצת מיעוט נרדפת, הדוגלת בדת האמת, שעל פיה עלי וצאצאיו הם יורשיו החוקיים הבלעדיים של מוחמד. מכאן נבעו כמה מאמונות היסוד שלה, כגון שלילת מעמדם המיוחד של חברי הנביא, הסחאבה, או הצורך להסתיר עקרונות אמונה, כאשר חשיפתם עלולה להעמיד את המאמין השיעי בסכנה, תקיע. על שתי הסוגיות הללו עמדו מאיר בר אשר ומאיר ליטווק בהרצאותיהם. בהמשך דרכי הקדשתי תשומת לב ליחסי הגומלין בין השיעה לבין הרוב הסוני. מלומדים שיעים בימי הביניים לא פעלו בחלל ריק, והכירו היטב את עולמה של הסונה. יוחנן הזכיר את ספרייתו של המלומד והביבליופיל השיעי בן המאה ה-13, עלי בן מוסא אבן טאוס. ספרייה זו כללה מספר לא מבוטל של חיבורים סוניים. לעתים אבן טאוס מצטט מתוכם ללא כל הערה, ולעתים הוא מתפלמס עם מחבריהם. דוגמה נוספת להיכרותו של מלומד שיעי עם טקסט מרכזי סוני, היא פירושו של איש המאה ה-17, מוחסן פייד קשני, לחיבורו הנודע של רזאלי, החייאת מדעי הדת, פירוש עליו שמענו מרועי וילוז'ני. איני יכול לסיים את דבריי מבלי לומר משהו על המוזיקה בחיי. בגיל 5, אמי החל לקחת אותי לשיעורי קונטרפונקט והרמוניה אצל המלחין יצחק עדל, ואני חושב שלמדתי לקרוא תווים לפני שלמדתי את האותיות העבריות או הלטיניות. זכיתי ללמוד פסנתר, אצל כמה מורים מעולים בארץ ובחול, ובמשך תקופה לא קצרה התלבטתי בשאלה אם להפוך לפסנתרן מקצועי. היום ברור לי שההחלטה שלא לעשות כן הייתה נכונה, וזאת משתי סיבות עיקריות. ראשית, מבחינת האופי שלי, אינני בנוי להתמודדות עם הלחץ התמידי של הופעות, נסיעות וכולי. שנית, העולם האקדמי משך אותי מגיל צעיר, והעיסוק בערבית ובאסלאם היה ונשאר מקור לסיפוק ולעניין. עם זאת, המוזיקה נותרה חלק משמעותי מחיי, ולאורך השנים המשכתי לנגן לבד או בהרכבים קאמריים. המוזיקה ממלאת תפקיד נכבד במשפחתנו. בת שבע שימשה במשך שנים רבות כנרית ראשית של תזמורת רשות השידור, ואף הופיעה כסולנית וכחברה בהרכבים קאמריים. בנינו ירון זכה בתחרויות בינלאומיות רבות לפסנתר, והוא נשיא תחרות הפסנתר הבינלאומית של קליבלנד. במקרה היום הוא בדיוק נותן רסיטל בפלורידה. בנינו אופיר, אמנם לא בחר במוזיקה כמקצוע, אך הוא ויולן נלהב ובעל ידע נרחב והבנה דקה ברוב סוגי המוזיקה. בזכות יוזמתה והתמדתו יש לנו אוסף הקלטות משפחתיות. ושוב תודה רבה לכולכם.